ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים אל אבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש 27 מהמדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חילי פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים שמונים ומעט יום ובמלאת הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות זהב וכסף על רצפת בת ושש ודר וסוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות רב כי יד המלך והשתייה חדה אינו נס כי כן ניסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כטוב לב המלך ביין אמר למומן בסתחר בונה בכתבה וכתזתה וכרכס 17 איסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראי ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד 10 איסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודע עתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין והקרוב אליו קר שינה שתר אדמת תרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד 10 איסים ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו הבאתה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו אלובה והיום הזה תאמרן 10 פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדאי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו וייכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש
ומלכותה ייתן המלך לראותה טובה ממנה ונשמע. פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן מגדול ועד קטן. ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה ותולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה. סריס המלך שומר אנשים ונתון תמו כהן, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי אומנת הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבת. ויהי וישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא. ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שומר אנשים, ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו. ויבהל את עמוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך. וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקן 6 חודשים בשמן המור ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלכת, כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד ששגז. סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם. ובהגיע תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבת לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שומר אנשים. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות. וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו ואת משתה אסתר. ונחל המדינות עשה ויתן מסד כיד המלך, ויקבץ בתולות שנית
ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם. ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר, וימצא, ויתלו שניהם על עץ, וייכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. את המן בן המדת האגגי, וינשאו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו בכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן. להמן כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשור יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו. וימלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש מרדכי, בחודש הראשון וחודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש הפיל פור, הוא הגורל לפני המן. לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב ייכתב לאבדם, ו10,000 כיכר כסף. אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויאסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן. להמן בן המדתה הגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, להמן הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך, ויקראו
סופרי המלך בחודש הראשון. ב13 יום בו וייכתב ככל אשר ציווה המן. אלא חשדר פני המלך ולפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כי לשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד ב13 לחודש 12 וחודש אדר ושללם לבוז פת שגן הכתב להינתן דעת בכל מדינה ומדינה גלוי לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים מדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרא מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא עד לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול היהודים בצום ובכי ומספד שק ואפר יוצא לרבים ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קרא ואת פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גין המן לשקול על גין זה המלך ביהודים לאבדם ואת פת שגן כתב הדעת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על מה ויבוא התך ויגד לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר להתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך והעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אך דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי ונפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי אם אחריש תחרישי בעת הזאת
רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדאת, וכאשר עבדתי, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי חירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נעשה חן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן. והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן. מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן. והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן. המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן המן ביום ההוא שמח וטוב לב וחירות. המן המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו. וימלא המן על מרדכי, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו. וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן. המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך,
ויאמר המן המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אלא משתה אשר עשה תקים אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויטב הדבר לפני המן לפני המן ויעש העץ בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימצא חטוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש שני סריסי המלך משומרי אסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר ויאמר המלך מי בחצר והמן והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני ויאמר המן אל המלך איש ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המלך להמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי
היושב בשער המלך, אל תטפל דבר מכל אשר דיברת, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש, ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו, אם מזרע היהודים מרדכי אשר אכילות לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודה מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבילו להביא את המן. להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויבוא המלך והמן. והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותעל אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, איך הרשתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן. המן הרע זה, והמן נבעט מלפני המלך והמלכה, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו, ארם את המלך, והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה, אמי בבית הדבר. יצא מפי המלך ופני המן ופני המן חפו, ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן. למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן.
גבוה 50 אמה, ויאמר המלך תלו עליו, ויתלו את המן. את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים. המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מעולה, ויאסר המלך את הבתו אשר העביר מהמן. מהמן ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. המן ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבך ותתחנן לו להעביר את רעת המן. את רעת המן הגגי ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך ותאמר, אם על המלך טוב ואם מצאתי חן לפניו. וכאשר הדבר לפני המלך וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים. מחשבת המן. המן בן המדת הגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איככה אוכל וראיתי ברע אשר ימצא את עמי, ואיככה אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן. המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך ככתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון ב23 בו, וייכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל החשדר פנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש 27 ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים, בסוסים, רוכבי הרכש החשטרנים בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד, להשמיד, להרוג ולאבד את כל חילם ומדינה, הצרים אותם טף נשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש ב13 לחודש 12 וחודש אדר
פת שגן הכתב. להינתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם. הרצים רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבוא לימודי חופים מדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם ובשניהם 10 חודש וחודש אדר, ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר סיברוי והיהודים לשלוט בהם, ונהפוכו אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, ניקלו היהודים בעריהם. בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם, ואיש לא עמד לפניהם ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פרדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והחשדר פנים והפחות ועושה המלאכה אשר למלך מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך. ושמו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, ויכו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כי רצונם, ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד. .500 איש, ואת פרשנדתה ואת אלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פרמשתה ואת הריסה ואת הרידה ואת ויזת 10 בני המן. בן עמדת הצורר היהודים הרגו, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום ההוא בא מספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש, ואת 10 בני המן. בשאר מדינות המלך מעשו, ומה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעש. ותאמר אסתר אם על המלך טוב, יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן. המן נתלו על העץ, ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן דת בשושן ואת 10 בני המן. בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן, גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש,
ובביזה לא שלחו את ידם, ושאר היהודים אשר במדינות המלך ניקלו ועמוד על נפשם, ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה, והיהודים אשר בשושן ניקלו ב13 בו וב14 בו, ונוח ב15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות ישלחו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה, כימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות ישלחו ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן המדתה הגגי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פור הגורל לאומם ולאבדם. ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור, על כן על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר. וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזרם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מהמדינה מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ והים, וכל מעשה תוקפו וגבורתו ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול היהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרו.
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הרב את ריבנו והדן את דיננו, והנוקם את נקמתנו, והמשלם גמול לכל אויבי נפשנו, והנפרע לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני, הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם האל המושיעם. שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד תכלת מרדכי. שועתם הייתה לנצח ותקוותם בכל דור ודור. ברוך מרדכי היהודי, ברוך מרדכי היהודי. אוי ליודע שכל כובך לא יבושו ולא יקלמו לנצח, לא יבושו ולא יקלמו. אוי לנצח כל החוסים בך, הארור המן אשר ביקש לעבדי. ברוך מרדכי היהודי, אוי ארור הזרש אשת מפחידי. ברוכה אסתר בעדי, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל הצדיקים, וגם חרבון הזכור לטוב. ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, וקרא זה זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלך העולם. גם לידן מידן ואמרין קדש וישמעו אמור מלא בשל תקדש על המקדש. ותישאני רוח וישמע אחרי כל רעש גדול. ברוך כבוד אדוני ממקומו. אדוני מלוך לעולם ועד אדם מחזקם על המולן קת חצי נקרא מגועת חיים ותתן מילה כל חסר לאברהם אשר נשבעת עליו ותן מקדם ברוך אדוני ונצלה עד נאי שנצלה עד נאי שנצלה גם תחת נאי שם ברוך הוא אלוהינו שבחנו לבדו ויגדל לנו קיבל את הרעיון תורת בית המרות האחרו הוא יפתח ליבנו בתורתו ויעשה בליבנו אהבתו ויראתו ולעשות את שלום ויפתחו בך ידי שמך כי לא עזבת דורשך אדוני. אדוני חפץ למען צדקו יקדים תורה וידיר, יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמדי ורחירותי וימליך מלכותי וחייכון ובכל וחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמי יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילא מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה ואמירן באדמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה משמע וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום ממרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשינו כי בארץ ולא שמענו בשמות על מה שלא שמענו. בואי לא באמת מלכנו וזה מלכנו כבד אחד נעים נורות נראה בפרט וזך להעביר גדולים ונעריך עליהם קרות יקרות לתקן עולם מכל כך כי המלכות שלך אמן. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד קדיש. אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. שמח, צדיקים. חג שמח. חג שמח. אמן. Ja. Amen. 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 Chag Sameach, Shachrit und Viertel nach 7.